נשאלתי מאנשים שעוסקים בתורה או המדינה על המצב, מה שנתגלה לאחרונה, שישנה נטייה מגורמים משפטיים בארץ לקוף או לחייף את בתי הדין לפסוק גם באותו תחום שיש להם סמכות לפי החוק, עוד בראשיתה של המדינה, שבתחום השיפוט האישי שהם יהיה להם סמכות לדון, והם כתוב שם בחוק שיש להם סמכות לדון לפי דין תורה ולא לפי חוקים במקומות אחרים. ולכן אני פונה בזה לכל דייני ישראל ללכת ולנצל את הזכות הזאת שניתנה להם, ולא יפרדו משום דבר, וידונו לפי דין תורה בכל מה ששייך לצד המשפטי בתחום האישות, מה שהחוק מעניק להם, ולשמור, אני רוצה שישמר החוק גם בתחום הזה.